ઇઝરાયેલના વડાપ્રધાન બેન્જામિન નેતન્યાહુએ મધ્ય પૂર્વમાં નવા વ્યૂહાત્મક ગઠબંધનનો વિશ્વાસ વ્યક્ત કર્યો. ઇઝરાયેલના વડાપ્રધાન બેન્જામિન નેતન્યાહુએ ભારતના વડાપ્રધાન નરેન્દ્ર મોદીની આગામી ઇઝરાયેલ મુલાકાત પૂર્વે એક મહત્વપૂર્ણ વ્યૂહાત્મક નિવેદન આપતા જણાવ્યું છે કે બંને દેશો વચ્ચેના સંબંધો મધ્ય પૂર્વમાં નવા ગઠબંધન અને સ્થિરતાનો પાયો નાખશે. તેમણે વડાપ્રધાન મોદીને પોતાના પરમ મિત્ર ગણાવીને મુલાકાતને ઐતિહાસિક ગણાવી હતી. બેન્જામિન નેતન્યાહુએ આગામી બુધવારે વડાપ્રધાન મોદીના આગમન અંગે ઉત્સાહ વ્યક્ત કરતા કહ્યું હતું કે તેમની પાસે એક સ્પષ્ટ વિઝન છે જેમાં ભારત અને ઇઝરાયેલ મળીને મધ્ય પૂર્વની આસપાસ અને તેની અંદર એક સંપૂર્ણ સુરક્ષા અને આર્થિક ગઠબંધનનું માળખું તૈયાર કરશે. આ નિવેદન ભારતની વધતી જતી વૈશ્વિક ભૂમિકા અને ઇઝરાયેલ સાથેના સંરક્ષણ તથા વ્યૂહાત્મક સંબંધોની મજબૂતીને રેખાંકિત કરે છે. નેતન્યાહુએ વિશ્વાસ વ્યક્ત કર્યો હતો કે આ મુલાકાત માત્ર દ્વિપક્ષીય સમજૂતીઓ પૂરતી સીમિત નહીં રહે, પરંતુ તે સમગ્ર ક્ષેત્રની ભૂ-રાજકીય સ્થિતિમાં નિર્ણાયક પરિવર્તન લાવશે. આ મુલાકાત દરમિયાન બંને નેતાઓ વચ્ચે કૃષિ, જળ વ્યવસ્થાપન, સંરક્ષણ અને ઉચ્ચ ટેકનોલોજી જેવા ક્ષેત્રોમાં અનેક મહત્વપૂર્ણ કરારો થવાની સંભાવના છે. નેતન્યાહુના મતે ભારત અને ઇઝરાયેલના સહયોગથી તૈયાર થનારી આ ગઠબંધન પ્રણાલી આતંકવાદ સામે લડવા અને પ્રાદેશિક આર્થિક વિકાસને વેગ આપવા માટે એક શક્તિશાળી માધ્યમ બનશે. આ ઐતિહાસિક મુલાકાત પર સમગ્ર વિશ્વની નજર છે, કારણ કે તે મધ્ય પૂર્વના દેશો સાથે ભારતના સંતુલિત અને પ્રગતિશીલ સંબંધોમાં એક નવો અધ્યાય ઉમેરશે. בוקר טוב, יש לנו ברית ייחודית ולדעתי גם היסטורית עם ארצות הברית, גם מדינה מול מדינה וגם היחסים האישיים שלי עם הנשיא טראמפ. הברית הזאת אינה אומרת שאיננו מחפשים בריתות נוספות, להפך, אנחנו מטפחים אותם כל הזמן. והשבוע ניתן ביטוי ליחסים מיוחדים שנרקמו במהלך השנים האחרונות בין ישראל לבין המעצמה העולמית הודו, וביני לבין העומד בראשה ראש הממשלה נרנדרה מודי. אנחנו ידידים אישיים, מדברים תכופות בטלפון, מבקרים זה את זה. אני ביקרתי בהודו, מודי ביקר כאן, השתכשכנו בימי הים התיכון, והרבה מים עברו מאז גם בים התיכון וגם בגנגס וגם בירדן, בירדן פחות. בכל מקרה, אבל דבר אחד קרה, זה שמרקם היחסים הלך והתהדק, והוא יבוא הנה כדי שנוכל להדק אותו עוד יותר בסדרה של החלטות שקשורות להידוק בשיתוף פעולה בין הממשלות, בין המדינות, שיתוף פעולה כלכלי, שיתוף פעולה מדיני ושיתוף פעולה ביטחוני. אני רוצה להגיד משהו על המדיני. בחזון שאני רואה בנגד עיניי, אנחנו נייצר מערכת שלמה, בעצם מין משושה של בריתות סביב ובתוך הים התיכון, בתוך המזרח התיכון. זה כולל את הודו, זה כולל מדינות ערביות, זה כולל גם את מדינות אפריקניות וגם מדינות בים התיכון. יוון, קפריסין וגם מדינות באסיה שלא אפרט כרגע. אני אציג את זה בצורה מסודרת. הכוונה כאן הוא ליצור ציר של מדינות שרואות את המציאות ואת האתגרים ואת היעדים בעין אחת מול הצירים הרדיקליים. גם הציר הרדיקלי השיעי שאנחנו מקים בו, הקינו בו חזק מאוד, וגם מול הציר המתהווה, הציר הסוני הרדיקלי. המדינות האלה כולן שותפות לתפיסה אחרת. והשיתוף פעולה בינינו יכול להניב פירות גדולים מאוד, וגם כמובן להבטיח את חוסננו ועתידנו. ובכן, ביום רביעי יגיע הנה ראש ממשלת הודו, נרנדרה מודי, הוא יישא נאום בכנסת, אני בטוח שכולכם תהיו שם, ואנחנו גם נקיים אירוע חדשנות בירושלים, נבקר יחד ביד ושם. אני מציין גם דבר נוסף, שיתוף פעולה מיוחד, אנחנו נקדם שיתופי פעולה בתחומי ההייטק, ב-AI ובקוונטום. אני אומר AI ובקוונטום משום שזה לא העתיד, זה ההווה. ואנחנו רוצים כמובן להיות בין המדינות המובילות בעולם בתחום הזה. לפני שבוע אנחנו מקבלים החלטה לקדם במקביל את שדה התעופה האלטרנטיבי ציקלג. עוד לא יבשה הדיו מההחלטה הזאת, והשרה רגב לבקשתי מכנסת פגישה אחרי שסיימנו את טקס מרגש בקורס הקצינים, והגענו לציקלג יחד עם אלמוג כהן, קודח החורים, חור טוב, קודח טוב. באנו לשם, וקודם כל זה פשוט מראה שמרגש בצורה בלתי רגילה. שטחי הנגב הצפוני. ואתה רואה שם פשוט מוכן לתכנון ולביצוע.
ואכן מה שהתברר שאפשר בתהליכים של קיצוץ בירוקרטיה, פשוט להביא תכנון מירי תוך כמה זמן? תוך חצי שנה עשינו תכנון ויוצאים ישר למכרז. אנחנו הולכים לעשות היסטוריה, אנחנו הולכים להקים שדה נוסף, ואנחנו במקביל גם מפתחים את רמת דוד, רק שמסתבר שבציקלג יותר מהר לעשות, זה הרבה יותר קל. ואנחנו נצטרך לעבור גם לרמת דוד, גם לשם נלך, ואנחנו נקצץ גם שם את התהליכים. אנחנו רוצים את שני השדות האלה, אנחנו נצטרך שדה שלישי, אני רוצה שהוא יהיה בים, אבל כרגע אנחנו מפתחים את שני השדות האלה, וזה דוגמה ומופת לקיצוץ הבירוקרטיה, קיצוץ התהליכים, שאני יודע שכל אחד מכם, וכל אחת מכם יכולה לו, ואני מודה לכם על התרומה הזאת. היום אנחנו מביאים החלטה חשובה נוספת, תכנון של יישוב חדש בנגב, עוד יישוב, סמוך לקריית גת, שיהיה מיועד לאוכלוסייה החרדית, האוכלוסייה החרדית גדלה, גם היא זקוקה לדיור, אבל זה חלק מהמשך הפיתוח, תנופת הפיתוח האדירה של הנגב, שהיא רק התחילה. יש לנו עוד הרבה מה לעשות שם, ונעשה את זה יחד.